במעונות קיימים לימודים קבוצתיים בסטודיו ארגונים לשימוש הסטודנטים בחינם. נכון מאוד. ברור. כל יום שני יש לנו אימוני יוגה, כל יום שלישי אימוני קיקבוקס. נכון, וגם אחלה אימונים. אפילו אני מעביר אימוני אגרוף אחת לשבועיים. כל יחידות הדיגור במעונות כוללות מטבח מבוזר, מקרר, לינקוור, קיריים חשמליות. באמת, עם כל הרהיטים שצריך בשביל להתגורר. מה שטוב בדירות האלה שלא הבאתי כלום איתי מהבית. אני חושב שיש את כל מה שצריך בשביל לענות על כל הדרישות של הבישולים. המעונות ממוקמים במרחק הליכה מהמרכז פנאי ופאן שכולל עשרות חנויות. נכון, ככה יוצא לנו הרבה החבר'ה מהמעונות פה ללכת לאכול ביחד. טורף, המיקום זה אחד היתרונות הגדולים שיש למקום הזה להציע. במשפט הבא, במעונות ניתנים שירותי שמירה, החזקה וניקיון. כן, באמת יש פה ככה מערך שלם של שירותים, בין אם זה כמו שאמרת ניקיון ואבטחה. כל פעם שאני חוזר מהלימודים, שזה יוצא בדרך כלל בשעות מאוחרות, או שאני חוזר מהעבודה, כל פעם יש פה שומר בעמדה. משפט הבא, כל הסטודנטים במעונות חולקים חדר עם שתיים. חדרים פה הם חדרים שהם לא שיתופיים, הם פרטיים. לא נכון, כל סטודנט פה יש חדר אישי משלו. ומשפט אחרון, הגישה לאינטרנט במעונות היא בתשלום מסך. ממש לא נכון. האינטרנט פה, קודם כל הוא אינטרנט מאוד מאוד טוב, מעולה, וזה לא כלול בשום עלות נוספת ממה שמשלמים.